הגיימינג בישראל צומח בצורה מטאורית בשנים האחרונות. ראו את זה דרך הכניסה של מותגים כמו אקסבוקס לפני 7 שנים שאני הובלתי, עד עם הכניסה של נינטנדו, וכמובן הרבה מאוד מותגים שהם בעולם האקוסיסטם של עולם הגיימינג. נינטנדו חיפשה את היבואן הרשמי פה בישראל כבר הרבה מאוד זמן, והסתכלה המון על השוק הישראלי. בשנה וחצי, שנה פלוס, בחרה עבודה מהירה, והרמנו את החברה הזאת עם המותג המדהים הזה. אז נכון, חנות האי-שופ כרגע לא פתוחה לצרכן הישראלי, אבל זה בהחלט משהו שישתנה בחודשים הקרובים, ויהיה לנו משהו נוסף שנוכל לספר עליו. יש לנו הרבה מאוד תוכניות לשנה הקרובה, יש הרבה מאוד דברים שאנחנו הולכים להשיק ולחשוף לקהל הישראלי. אם יהיו השקות בינלאומיות, אנחנו נוכל להביא את זה לגיימר הישראלי ביום ההשקה. יש המון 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 תוכניות, אפשר לראות את זה אפילו פה בפסטיבל גיימרס, שלקחנו את האולם הספציפי הזה, אולם הפדרציה, והפכנו אותו להיות מתחם נינטנדו. ואם אנחנו עושים משהו, אנחנו עושים אותו כמו שצריך, ואני חושב שהמתחם שבנינו פה הוא בהחלט מתחם מאוד מאוד מעניין. הנושא של עבודה מול קהילה היא עבודה מאוד מאוד חשובה, שאנחנו רואים אותה בתור ערך עליון אצלנו, ובהחלט זה משהו שאתם נתחיל לראות יותר ויותר מול הקהלים השונים פה בארץ. אני יוטיובר, יש לי 265,000 רשומים, שזה די הרבה, כולם ישראלים כמובן, ואני בתחום הגיימינג הכי גדול בארץ בעצם, בגודל של הערוץ, עושה תוכן, ובאתי פה לאירוע להשתתף. יוטיובר גיימר, אז זה בעצם אומר לעלות סרטוני גיימינג לפלטפורמת היוטיוב. זה בעצם לעלות אותי, מגיב ומשחק במשחקים, ואז באמת באה השאלה תמיד, עידן, למה אנשים צופים בך? כאילו, בלי להעליב הם יכולים לשחק בעצמם. וזה בעצם בגלל בידור, כלומר אני לא פשוט משחק ושותק, זה לא שרואים אותי כמו זומבי משחק, אני מדבר ומגיב ועושה צחוקים ועריכה ועניינים ועושה את זה נורא נורא יפה ומושקע, שזה באמת מושך את הצופים לראות ולהישאב לתוך החוויה הזו שנקראת גיימינג. בעצם היוטיוב זה פלטפורמה ליוצרים להביע את עצמם בלי שום מסננים חיצוניים, כלומר אני עושה מה שאני רוצה, אני יכול להעלות מה שאני רוצה ולהביא את היצירתיות שלי לידי ביטוי. אז בטלוויזיה יש מסננים של טקסטים, תסריטים ובמאים ומפיקים, פה הכל אני עושה. והחיבור הזה עם הצופים מתבטא פי אלף יותר מאשר בטלוויזיה, כי בטלוויזיה יש את הסינון הזה של המסך, ופה אתה איתם בלייב עם שידורים חיים, באירועים, אתה פוגש אותם, יש את החיבור הרגשי הזה, הוא הרבה יותר עמוק, וזה מה שגורם לזה להצליח כל כך הרבה. מה דעתך על באמת העניין הזה שבישראל התחילה צמיחה של גיימינג, פסטיבלים, עניינים? תראה, הפסטיבלים קיימים כבר שנתיים. זה היה כל מיני ליינים של אירועים, ועכשיו הגיימרז הוא הכי גדול. יש פה מכל המשחקים, מכל המותגים, אתה יכול לראות ממש, זה נהיה מעצמה. ואני ממש שמח מזה, כי זה שותפות כזאת, אני מגדיל את הליינים, מה שנקרא, והם מגדילים את התוכן שלנו. ילדים אוהבים מישהו שמדבר איתם בגובה העיניים, הם אוהבים את אחד כמוהם שפתאום מתפרסם ויש לו המוני לייקים, יש לו מיליוני לייקים והוא פתאום מפורסם, וזה קוסם להם לראות פתאום מישהו שכמוהם שהוא יצא נגיש יותר, מדבר בגובה העיניים שלהם, כמוהם. הם כבר חודש לפני התערוכה כבר שיגעו לי את השכל ובדקו בעיתונות, בטלוויזיה, מתי זה מתקיים, מתי זה נפתח, וממש מתרגשים לקראת האירוע. תראה, פעם המשחקים הם משחקי קופצה ומשחקים בגינה, וזה היום לצערנו ההורים, אנחנו רואים את זה בצורה אחרת, אבל הילדים מכורים למשחקים אינטראקטיביים. אני חושבת שזה רק ההתחלה, כי משחקים כל הזמן מתפתחים, זה תחום שמתפתח, משחקים יותר מתוחכמים, הטכנולוגיה מתפתחת גם.